זאת הייתה אמורה להיות תוכנית שנותנת מענה לאחת ממצוקות הביטחון החמורות של כולנו. כשהרעידה, למרות שהרגשנו אותה, היא לא הייתה כזו שמייצרת נזק. קבלנים יחזקו מבנים ישנים, ובתמורה יקבלו זכויות בנייה ליחידות דיור נוספות, וכולם ירוויחו, תמ"א 38. מה שטוב על הנייר, לא באמת עבד בשטח מהרגע הראשון. וכדי להבין עד כמה האירוע הזה מאיים לצאת משליטה, כדאי לקחת בתור דוגמה את חיפה. היזמים בעידודה של העירייה התנפלו על השכונה הזאת. השטח, מחירה למטר מרובע פה, הוא אחד הגבוהים בחיפה, התנפלו והורסים כל חלקה טובה לבניית בניין אדיר ממדים, וזה לא מתאים. אנחנו נמצאים פה בשכונת קרמליה. השכונה הזאת תחת מתקפת תמה במשך 10 שנים האחרונות, וזה הולך וצובר תאוצה. אנחנו נמצאים פה מול בניין שעושה תמה מצד אחד, מול בניין פה שכבר סיים את התמה שלו, מול מבנים נוספים שהתמה שלהם כבר הוגשו התוכניות לעירייה, ואנחנו מייצרים לשכונה הזאת בעיה שתלך ותתגבר של תחבורה, של פקקים ביציאה מהשכונה, של חניות, שאין מקום בבתי הספר, אין מקום בגני הילדים ובפעוטונים. על פניו, ריבוי תוכניות תמ"א 38 הוא דבר טוב, בעיקר לעיר כמו חיפה, שנמצאת על שבר יגור ולא רחוקה מהשבר הסורי-אפריקאי, אזור שיחסית מועד לרעידות אדמה. אבל מבט אל מפת הפרויקטים בעיר מראה שאלו מתבצעים באזורים מאוד מאוד מסוימים. בשכונות שבמורדות הכרמל כמעט ולא תמצאו אותן כלל, למרות שאלו רוויות בשיכונים ישנים ומסוכנים. אזורי הביקוש לעומת זאת, אלו שבפסגת ההר, הבנייה בשיאה. אתה רואה אותם רק היכן שמחירי הדירות הם באזור של ה-3 מיליון שח ומעלה. אתה לא תראה אותם באזור של ה-1.5 מיליון או 1.7 מיליון, הם לא שם. אין שטחים ירוקים, אין כיתות לימוד, אין בתי ספר, אין מתנסים. אין גנים ציבוריים. אין, העיר לא מוכנה לקבל את כל אלפי הדירות האלה. הם מבינים, הם יודעים, הם מתעלמים. המגמה שלהם היא לבנות, ולא חשוב. החוק לא מעניין את אף אחד. העיקר, לבנות, ולבנות, ולבנות. אז היזמים רוצים לחדש מבנים באזורי הביקוש, והם גם רוצים לעשות את זה במסגרת התוכנית לחיזוק המבנים מפני רעידות אדמה, כי ככה התנאים מבחינתם נוחים הרבה יותר. יוסי, שהוא תושב מודאג בשכונה, אבל גם מהנדס במקצועו, טוען שבדרך לאישורי הבנייה הנכספים נחצו כל הקווים האדומים. שחיתות שאין כדוגמתה, זו תעשיית שקר שעוד לא הייתה כמותה בענף הבנייה מאז ומעולם. על מה מדובר? מדובר על אישור שניתן על ידי מהנדס העירוני לחישובים המפוברקים והמשובשים של מהנדס היזם. אתה אומר בעצם, כאן בבניין הזה תוכנית תמ"א 38 לא הייתה צריכה להיות. לחלוטין לא. לפי הטענה הזו, יש יזמים שמציפים את ועדות הבנייה במסמכים מפוברקים, שמראים על מבנים מסוכנים, ועוד בפועל מצב המבנים טוב ובטוח הרבה יותר. ואת זה עושים בעזרת מעבדות שיודעות מה מזמין העבודה רוצה לקבל, ויודעות גם להגיע לתוצאה הרצויה. צצו כפטריות לאחר הגשם מעבדות רבות שהן נותנות את השירותים שלהם הלא נכונים ליזמים. הבניין איתן יציב עומד בתקן רעידות אדמה, ולמרות זאת הכוונה היא לאשר אותו. ובנוסף יש פה שביל. השביל הזה הוא שביל להולכי רגל, שביל ציבורי להולכי רגל. חלק ממנו רוצים לספח לדרך הגישה לרכב, לחנייה, לבניין המתוכנן החדש. בלתי תקין בעליל. הערר שהגיש יוסי נדחה בינתיים מטעמים פרוצדורליים בעיקר, מבלי שעיקר טענותיו עלו לדיון, והוא מתכוון להמשיך לערכאות משפטיות גבוהות יותר. דבר אחד בטוח, את המאבק בינתיים מנהלים התושבים אלו באלו, כשרף החשדנות מרקיע שחקים לפחות כגובה הבניינים החדשים שעולים על פני הקרקע. במקום אחר, בשכר דירה. הבנתי. אתה יודע כמה זמן אני מחכה? כן, פה בנו, שם בנו, שם בנו. כל חיפה בנויה, הוא לא יכול עכשיו לבוא ולבוא, ובגלל שהוא גר פה, לעשות לנו בלגן, 3 שנים אני מחכה. אבל פה יש עניין שלכאורה משתמשים בתוכנית שהיא אמורה להגן על רעידות אדמה בשביל להשיג כביכול דברים אחרים, אתה מבין? זה לאו דווקא על הקטע של רעידות אדמה, זה גם בקטע של התחדשות עירונית. אם זה כל המכלול ביחד, אז כל המכלול ביחד. גם רעידות אדמה וגם בנייה
גם את השפות יחידות דיור. קבלן בסופו של יום הוא מחפש איפה יש ביקוש והוא עושה את מבצע. וחיפה היא רק משל לסיפור אבסורדי שכולם בו צודקים. המדינה רוצה כמה שיותר התחדשות עירונית כדי לפתור את מצוקת הדיור. העירייה רוצה להאט את הקצב כדי לפקח על התהליך, אבל לא מצליחה לעמוד בפני כוחות השוק והרצון לממש רווחים. וכך נוצרת מציאות שנראה שיש בה הכל מלבד מחשבה לפני המעשה. ומבריז ההחזקות נמסר בתגובה, הבקשה להיתר ולביצוע התמ"א הוגשה על ידי קונסטרוקטור, הבקשה נבדקה ואושרה על ידי הגורמים המוסמכים. מעיריית חיפה נמסר, לא ניתן להתייחס לטענה כללית על תוכניות שעברו התאמה, במידה וישנה טענה ספציפית, נשמח לבדוק אותה ולהתייחס לגופו של דבר.